צריך מייק-אובר, לעזות את הזרועות, לגבגב את הגב, לתזקק את הטוסיק, אולי אפילו לעשות מהלימונים לימונדה. לא, חד משמעית לא. אז אתה אומר לי ששי וחברות יוצאים לעוד... לא, שקט! שני חברים נאמנים זה לא מה שקורה כאן. יוצאים לעבוד גב אולי די. בעיר הגדולה. הלחמניות שלי בגודל של קונדיטוריה. שי וחברות. וואי, בלתי. איש שלי מדליק אותך. יותר מהר, שריק. אתה לא יודע איך לשלוט בעצמך, נכון? לא יודע ולא מסוגל. שי וחברות, שני חברים נאמנים יוצאים לעוד הרפתקה בעיר הגדולה. זאת בעיה. Baby, come back. Any kind of fool could see there was something in everything about you. Roxanne! שקט! יא!